מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. זה פרשת שמופיע בפרשת השבוע. פרשת בלק, לפני 25 שנה ישבתי בבית כנסת, הייתי רב שם, הייתי צעיר, אז בא אליי אדם זקן בשם מיסטר רופא, מר רופא. אז הוא אומר, אני רוצה להגיד לך דרשה שאמר אביך לפני איזה 20 שנה, לפני זה. אז הוא אומר, מה דרשה? אני רוצה להגיד לך דרשה, מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. אני רוצה להסביר לך את הפסוק הזה, בבקשה תסביר. אז הוא אמר דבר מאוד יפה, וזה מתחבר עם סבתא מרים, זה מתחבר עם סבא שלמה עליהם השלום. הוא אומר, בא בלעם, הוא רוצה לקלל את ישראל. אז הוא הולך לאיזה גבעה גבוהה, מסתכל למטה, רואה את כל עם ישראל שוכן לשבטיו. עכשיו אתם יודעים, היו יודעת שבטים. כל שבט יש לו את, כל ארבעה שבטים יש להם דגל, כל שבט יש לו את הצבעים שלו. הוא מסתכל, זה היה סוף היום, השמש שוקעת, וקרני השמש נכנסת לתוך אותם צבעים. והוא לא יכול לקלל. זה כמו איזה תמונה של ון גוג, איזה משהו נפלא. אז הוא אומר, מה טוב הוא אוהליך יעקב, איזה יופי פיזי יש פה. מתלהב. אז הקדוש ברוך הוא צועק עליו, תסתכל שוב פעם. מה אתה מסתכל על החיצוניות? ומה? תסתכל, תסתכל בפנים. נכון שמבחוץ הכל יפה, אבל תסתכל בפנים. הוא מסתכל בפנים, הוא אומר, זה אמת. משכנותיך ישראל, מה זה ההבדל בין אוהל? אוהל זה דבר חיצוני, אבל מי יודע מה יש בפנים? אוהל יכול להיות, אדם עושה קמפינג, מה יש, הוא יודע, איזה שמיכה על הרצפה וישנים על הרצפה. אז הוא מסתכל בפנים ורואה את המשכנות, רואה את הקדושה בין בעל ואישה, רואה איך ששומעים תורה ומצוות, איך שמחנכים את הילדים בדרך ארץ, בערכים טובים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה העיקר, משכנותיך, זה העיקר, מה קורה בתוך האוהל, לא רק היופי הזה. אני חושב, למה אני חושב, הסבא, אני זוכר למשל, אני זוכר את רחוב סירקין, כן? סירקין? אני זוכר את רחוב סירקין. זה לא בברלי הילס, נכון? זה לא בברלי הילס, זה לא, נכון? אבל האמת, מי שהיה נכנס לתוך הדירה של סבא וסבתא, אני זוכר שבת. ליל שבת, היינו חוזרים מהבית כנסת, סבא שלמה עליו השלום, היה לו, אני חושב, כובע שחור יכול להיות, איזה כובע יפה, היה ככה ממש כמו מלך, ויש שם היה שולחן, סבתא מרים הייתה מכינה, איזה ממש סעודה של שלמה המלך, וכולם באים מסביב לשולחן, סבא שלמה אומר, חידוש, וממש, אמרתי, משכנותיך ישראל, איזה קדושה, איזה הארה מיוחדת, היה בבית, הייתי תואם את היין של הקידוש, היה טעם מיוחד, זה לא סתם דבר פיזי, זה לא שאתה הולך לאיזה מישהו שיודע לעשות יין. לא, היה שם איזה טעם מיוחד, ואחר כך סבא הישר, בר יוחאי, נמשכת, אתם זוכרים, כן? מישהו פה זוכר, זה רק אני. כן, נו, אז זה סבתא מרים, זה סבא שלמה, שבאמת הם היו לוקחים מקום הכי, לא יודע, רחוב סירקין, לא יודע מה זה רחוב סירקין, והופכים את זה למקום של קדושה, גם רחוב ברזילי, אותו דבר. מה היה, איזה טענו, מי שבא לבית של סבא, וכולנו היו באים, אנקל מוריס, מכירים את אנקל מוריס, ואורה, באים איזה שמחה, באים לבית של סבא וסבתא. מה אתם הולכים לבית של סבא וסבתא? תכו להרצליה פיתוח. יש חופי ים, מלון דן, ארקדיה. לא, הולכים ישר לבית של סבא וסבתא. וואו, למה? משכנותיך, זה המשכנות. מה טוב הוא עליך, יעקב, משכנותיך ישראל, רוצים לחוות את האור המיוחד, את הקדושה המיוחדת שיש שם. אני אסיים בדבר אחד. וזהו, כתוב בשבת שסבתא מרים עליה שלום נפטרה, אז אתם יודעים, מרים הנביאה, מרים כאילו זה שיא הקדושה, מרים, האחות של משה רבנו, לא במיוחד הייתה כהנת, אבל הייתה מחוברת לכהונה שאהרון הכהן היה אח שלה, נכון? עכשיו, סבתא מרים היא נשואה לסבא שלמה הכהן, היא מתה ממש בפרשה של ותמות שם מרים. עכשיו, מה זה שם? מה זה שם? ותמות שם מרים, אחר כך כתוב ותיקבר שם. למה פעמיים שם? מה זה ותמות שם ותיקבר שם? אז אמרתי, זה מדובר על סבתא מרים.
למה? בתמות שם, זה שם, שבת, מנוחה, מתי מתה? בתמות, שבת, מנוחה. עכשיו, מתי נקברה? ותיקבר שם. תהפכו את האותיות, ממשים, מתי נקברה? מוצאי שבת. הסבתא מרים, עליה השלום, מרים הנביאה, סבתא מרים, מתה בשבת מנוחה, נקברה במוצאי שבת. עכשיו, אני עשיתי קצת חשבון, אמרו לי שתלפנו ב-4 ו-8 דקות להודיע שהיא נפטרה, באתי עכשיו רק שנייה. רואים שהיא נפטרה? זאת אומרת, נפטרה משהו כמו 4 ו-6 דקות, אני חושב שזה זה נכון, הנה, אנשים אומרות כן. וואו, קיבלתי thumbs up. 4 ו-6 דקות נפטרה, איך אני ידעתי שהיא נפטרה ב-4 ו-6 דקות? אגיד לכם איך. פרשת חוקת זה באיזה ספר? במדבר. ספר במדבר זה הספר הרביעי. 4. אבל זה פרשת חוקת. אז נעשה עכשיו. איזה פרשה זה פרשת חוקת? איזה מספר זה? Take a guess. איך ידעתם 6? אבל נכון, זה הפרשה השישי. במדבר, נסוג, בעלותיך, שלח לך קורח חוקת. מתי סבתא מרים נפטרה? ב-4 ו-6 דקות. ספר במדבר, פרשת חוקת, מרים הנביאה, זה הגדולה, זה הגדולה של סבתא מרים, זכינו שידענו שהיינו עם סבתא מרים, זכינו שידענו שהיינו עם סבא שלמה עליהם השלום. תהיה, נשמתם סברה לה בסוד החיים, אמן כן יעשו את זה, אוהב עבוד אבית.